אתה קורא. נפלא. הנה, אה. הנה, בא. עכשיו נקרא. מה יצא? אבא. הנה, גא. הנה, מה. ולמד, אחרונה. עכשיו נקרא. מה יצא? גמל. הנה דה וגימל, אחרונה. עכשיו נקרא. מה יצא? דג. הנה אה וגה ורש, אחרונה. עכשיו נקרא. מה שם הילדה? אגר. הנה ו, ועוד ו. עכשיו נקרא. מה יצא? ו. הנה ז, וח, ולמד, אחרונה. עכשיו נקרא. מה יצא? זחל. הנה תה, והנה וה, וסמך, אחרונה. עכשיו נקרא. מה יצא? טווס. הנה יה, ומם סופית, אחרונה. עכשיו נקרא. מה יצא? ים. הנה קה, והנה פי סופית, ואחרונה. עכשיו נקרא. מה יצא? קף. הנה לה, והנה מה. עכשיו נשאל יחד. למה? הנה מה, והנה חה, ורש, אחרונה. עכשיו נקרא. מה יצא? מחר. הנה נה, והנה חה, ושין, אחרונה. עכשיו נקרא. מה יצא? נחש. הנה סה, והנה בא. עכשיו נקרא. מה יצא? סבא. הנה אה, והנה פי סופית, אחרונה. עכשיו נקרא. מה יצא? אף. הנה פה, והנה רע. עכשיו נקרא. מה יצא? פרה. הנה צה, וחה, וקוף, אחרונה. עכשיו נקרא. מה יצא? צחק. הנה קה, והנה למד, אחרונה. עכשיו נקרא.
מה יצא? קל. הנה רע וצדיק סופית, אחרונה. עכשיו נקרא, מה יצא? רץ. הנה שע ורש, אחרונה. עכשיו נקרא, מה יצא? שר. הנה תה ומה ורש, אחרונה. עכשיו נקרא, מה יצא? תמר. אתה קורא נפלא. בא לגן. אבא בא לגן. אבא בא לגן. בא אבא לגן. בא אבא לגן. גם דן. בא לגן. גם דן בא לגן. דן בא לגן. דן בא לגן. גם דנה באה. גם דנה באה. לגן. אבא בא. אבא בא. דן בא. דן בא. דנה באה. דנה באה. לגן. אתה קורא נפלא. בא הלך. גמל הלך. בא דג.
דג, הלך. בת, צב. צב, הלך. בא, זחל. זחל, הלך. בא, טווס. צחק, הגמל. צחק, הדג. צחק, צב. צחק, זחל. צחק, הטווס. אתה קורא נפלא, גל והגמל. גל שר ושר הגמל. גל עצר ועצר הגמל. גל ישב וגל עמד. וגמל ישב וגמל עמד. גל שר לגמל. וגמל שר לגל.